בה אנו נמצאים, שכבר נכנסנו לראש חודש אב, וזה כבר מה שנקרא תשעת הימים, ונכנסים אחר כך לשבת חזון, שנקרא על שם ההפטרה, חזון ישעיהו בן אמוץ, אשר חזה על יהודה וירושלים, מלכי יהודה, שימו שמיים ואזיני ארץ, בנים גידלתי ורוממתי והם פשעו בי, ידע שור קונהו וחמור יבוס בעליו, ישראל לא ידע מי לא התבונן. תוכחה נוקבת מהנביא ישעיה לעם ישראל. רבותיי, מי שהתבונן בשבוע השבוע שעבר, מי שקרא בשבוע שעבר את ההפטרה, אני לא יודע, אני אומר לכם את האמת, מי שקרא את ההפטרה בשבוע שעבר ולא ירדו לו דמעות, אני לא יודע אם זורם לו דם בגוף שלו. אני כל פעם שאני קורא את זה, אני מזדעזע, יורד לי דמעות. ממש רואים איך הקדוש ברוך הוא בוכה אלינו, מדבר אלינו בבכי. מה מצאו אבותיכם בעוול כי רחקו מעליי? מה בני האדם מצאו לא טוב בבורא שמתרחקים ממנו? עוזבים את השבת. שיטת הסלמי. לאט לאט מורידים עוד סממן יהודי ועוד סממן יהודי. עד שמגיעים להיות היהודים באים. אתם מבינים? מגיעים לרמה כזאת שפלה של ללכת להוציא סרט בטלוויזיה הממומנת על ידיכם, על ידינו, מהמיסים שלנו, לקעקע ביצתן של ישראל, לצחוק על, על כל קדוש ויקר, עד כדי כך להגות את השם באותיותיו, ולהגיד לקדוש ברוך הוא, אלוקים, בשם השם, אנחנו נלחמים לך. ואנחנו יושבים בשקט, כאילו לא קרה כלום. עבודה, תדעו לכם, מי ששומע דבר כזה ולא מוחה, הוא יענש. ואנחנו כולנו, בראש דברי, אני רוצה לומר את זה, לפני כל דבר, כי זה הכי חשוב מהכל, חייבים למחות בקול גדול. עכשיו, איך מוחים? פה! פה זה גם מחאה, אבל זה קטן. אנחנו פרסמנו, הבן שלי רבי שמואל, השם ישמור אותו, פרסם את הכתובת של, של המקום הזה. הנורא והאיום הזה, איך קוראים להם? כאן 11. כאן 11. זה פשוט מטריף לי את הדעת. אני לא מצליח להבין איך, רבותיי, אני רוצה לומר לכם, זה הזיה. איך יכול להיות, רבותיי? רוב ככל העם פה שומר תורה, שומר מסורת, שומר יום כיפור, שומרים פסח. איך יכול להיות שכולם יושבים בשקט, וזה בבית שלהם מול הפרצוף של הילדים שלהם, וצוחקים על משה רבנו, צוחקים על מרדכי היהודי, צוחקים על, על ישעיה הנביא, על מי לא, על הבבא סאלי, על מי שאתה רוצה, על הבורא, על משה רבנו, ואנשים, בסדר, עוד תוכנית. חבר'ה, יש כתובת, לשלוח להם, כל אחד חייב, לעצמו ולהגיד לחברים שלו, לשלוח להם מיילים, תתביישו לכם. תתביישו לכם, אנחנו מוכים בכם גועל נפש. רבותיי, מישהו אמר לי, הרב, גם חילונים כבר בכתבות שלהם אומרים שהם הגזימו. שמע, בוא נמר הולך כאן. רבותיי, אני רוצה לומר לכם, אם דבר כזה היה בעולם של הערבים, אני לא רוצה להגיד לכם מה היו תוצאות שם. לא, חלילה אינני מעורר להסתה בחיים שלי. אבל אני רוצה לומר לכם, להם יש כבוד, מי שהיה עושה דבר כזה, הוא לא היה מעיז לעשות דבר כזה כבר מראש, הוא לא היה חושב לעשות את זה. אבל לנו מותר לעשות הכל. על התורה שלנו מותר הכל. רבותיי, פעם היה, אני לא אשכח את זה בחיים שלי, אני שוכח את השם שלה עד היום. אחד קראו לה אינדיאנה סוסקין, מי שזוכר אותה. הפיצה את קרוז החזיר על מוחמד. רבותיי, מדינת ישראל, בגלל שהפיצה קרוז החזיר על מוחמד, עצרה אותה ושמה אותה בכלא בזה שהיא ביזתה את מוחמד. רבותיי, במדינת ישראל מגינים על מוחמד. במדינת ישראל מגינים על ימח שמו וזכרו. על התורה שלנו? תגידו לי, מה הולך כאן? מי שיכול להסביר לי מה קורה פה? ומי השם? רק אנחנו. כי אנחנו לא מוחים ולא משתולל... רבותיי, תדעו לכם, הקדוש ברוך הוא אומר, תשמעו על הכבוד שלכם, אתם מוחים. אתם יוצאים לרחובות, עושים הפגנות על הכסף שלכם, על הפרנסה שלכם. כולם מפגינים. למה אין הפגנה על הדבר הזה? תגידו לי. אתם יודעים, היינו צריכים להפוך את כל המדינה. על דבר כזה היינו צריכים להפוך את כל המדינה. לא, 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 אני לא מדבר על ברוטליות. אני לא מדבר על, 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 על מכות. לא, לצאת לרחובות ופשוט לעשות פה רעש. מה זה? אתם יודעים שהגמרא מדברת ואומרת צאו והפגינו? מה זה צאו והפגינו? אתם יודעים מה רש"י אומר? יוצאים להפגנה, מה אומרים למלכה שמה? אחים אנחנו, איך אתם עושים דברים כאלה? זו הייתה הפגנה פעם. היה מכות, לא היה... אנשים שוגעים היום. משוכחים את העיקר ועושים תפל. אנחנו לצערנו מתעסקים הרבה בתפל ועוסקים בעיקר. תראו היום בימינו, תקחו דוגמה. אנשים במה מתעסקים על תשעה באב?
הרב מותר לשמוע מוזיקה? ומתי יהיה מותר? מותר לאכול בשר? ואיך מותר בכל זאת? אני יכול לעשות איזה פטנט שאני אוכל לאכול? מתעסקים בבשר. אני אומר לכם, היינו מתאבלים על הבשר, כמו שמתאבלים על בית המקדש כמו על הבשר, הוא היה נבנה כבר. אנשים מתאבלים על הבשר. מתאבלים על המוזיקה, מתאבלים על המקלחת שלהם, על הבגדים שלהם, על הכביסה שלהם. מי אכפת לו בית מקדש? איך אתם רוצים שיבנה ככה? לקחו את ההתאפל, שלקחו חכמים, נתנו לך איזה דברים להתאבל בהם, כדי להרגיש את המהות של חורבן בית המקדש. אתה... מי זוכר את בית המקדש? זוכרים שאין מה לעשות, שבוע הבא איזה בעשה, אם צריך מים קרים להתקלח, ואיזה בעשה, צריך לא לאכול בשר, ואיזה בעשה, ואיזה בעשה, ואיזה בעשה. אבל מה מעבר? רבותיי, הולכים להפגנה, שוכחים שמטרה של הפגנה במהות שלה, בחזל, זה היה ללכת ולומר את דברנו בקול גדול. להראות שאנחנו ציבור גדול פגוע, ולהוציא את זה לאור, ולהראות לכולם שכואב לנו, להראות לכולם שזה לא בסדר. חובת המחאה נמצאת על כולנו. שזה נוגע בכיס שלנו, יודעים לצאת לרחובות, ושפוגעים באבא שלנו, אנחנו נמשיך לישון. רבותיי, זה מביא עלינו צרות, תדעו לכם, התוכנית הזאת מביאה צרות. התוכנית הזאת מביאה צרות. פוגעים בכתר של המלך, קורונה זה כתר. איזה דבר הזה, זה לא נדפה, אני אומר לכם, אני לא מצליח להבין איזה חוצפה זו. איזה חוצפה זו, איזה... אתם יודעים מה? זה מצחיק אותי להגיד פוגעים ברגשות, זה רגשות? בואי נה, זה תורה, זה בורא עולם. אבל בואו נהנך לפי השכל שלהם. מותר לפגוע ברגשות של מישהו? הבן שלי רבי שמואל היה בכנסת, ביום שלישי זה היה. שמשמור אותו הלך לשם, נפגש עם הרב בוסוב שם, הוא אחד מחברי הכנסת היום, הוא גר בפתח תקווה, הוא היה סגן ראש העיר, עכשיו הוא חבר כנסת. אז הוא הלך ואמר לו, והציג בפניו את הדברים, ועשה טלפונים. היום כבר בכנסת דיברו על זה. והשר ארבל, הוא שר, אני לא יודע מה, הוא חבר כנסת, הוא כבר שלח ליועץ המשפטי לממשלה, ראיתי את המכתב. מה זה? איך פוגעים ברגשות? והוא מראה לו שזה סעיפים בחוק שאסור לפגוע ברגשות של אף אחד, ופה זה רוב העם. מה הולך כאן? מה מצאו אבותיכם בי עוול כי רחקו מעליי? אותי עזבו מקור מים חיים לחצוב להם בורות בורות נשברים אשר לא יכילו המים. הנביא אומר, קיטים, לכו לקיטים, לכו לקדר. אומרים חזל, מי זה קיטים וקדר? עובדי חמה, עובדי לבנה, עובדי אש. תראו אותם, אומרת הגמרא, האמיר גוי אלוהים והם הלא אלוהים. הם לא מסכימים להחליף את האלוהים שלהם שהוא בכלל לא אלוהים. הוא עובד לאש, הוא צמוד לאש כל החיים שלו. מה אתה עובד לאש? אתה מטומטם. הוא עובד לאדמה, הוא עובד פרה בהודו. פרה עוברת את הכביש, אסור לצפצף. מי שמצפצף חייב מיתה. אתם יודעים איזה מטורפים? פרה עומדת, תמתין. אם החליטה לרבוץ, זה כמו אתון של בלעם, אסור להרביץ לה. אם הכניסה לך לחנות ואכלה לך מהירקות, זכית. צריך זכית זכות עצומה. האלוהים בעד אליך לאכול אצלך, תעשה איתו זימון. אתם לא מבינים, מטורפים, אנשים משוגעים. אנשים עובדים בודה, מלקים לת הקרחת. עובדים לעצים ואבנים, משוגעים. והם לא מחליפים. אומר הנביא, תגידו לי, האמיר גוי אלוהים והם הלא אלוהים. לא מחליפים, הם לא ממירים, הם לא מחליפים את האלוהים שלהם, אפילו שזה לא אלוהים. ועמי, מה עושים עם ישראל? מחליפים את הקדוש ברוך הוא, אותי עזבו מקור מים חיים, לחצוב להם בורות נשברים אשר לא יכילו המים. לאן הלכת? לאן הלכת? מה אנשים מצאו רע בבורא? תגידו לי אתם, שהלכו לשיטת הסלמי ולקחו פה עם שלם, וחתכו ונדקו אותם מכל קדוש ויקר, משבת ו... זה מטורף מה שנעשה פה. באיזה חורבן אנחנו נמצאים, אחים יקרים? אנחנו צועקים על הקורונה. קירעונה, צריך לקרוע את הבגדים שלנו על דברים כאלה שרואים. צריך לקרוע את הבגדים. פוגעים לנו בקדוש ברוך הוא, פוגעים בתורה, פוגעים במשה רבנו, ואתה יושב ויושן. ואתה מספר לי על הכסף שלך ועל העבודה שלך, ואתה בוכה על בשר ועל דגים. תסתכל מה שנעשה פה. ואתה, אני אומר לכם, מי שהלב שלו לא רותח פה, אני לא יודע, אני באמת לא יודע מה הקשר שלו עם הקדוש ברוך הוא. חייבים להתעורר. הנביא צועק, משה רבנו בפרשת שבוע הזאת מוכיח את ישראל על הדברים אשר דיבר משה לכל ישראל בעבר הירדן במדבר, בערבה, מונסות, בן פרן, ובן תופל, ולבן, בחצרות, בדי זהב. מה זה כל המקומות האלה? אומר רש"י.
אומר רש"י, מפני כבודן של ישראל, לא רצה להוכיח אותם ישירות, להגיד להם חטאתם. הזכיר להם את השמות של המקומות, ולבד הם יבינו על מה הוא מדבר. במדבר, על העגל שעשו במדבר. נו, אז כל אחד יגיד, טוב, משה רבנו דיבר עליהם. הם עבדו העגל. רגע, משה רבנו דיבר רק אליהם? התורה מדברת לכל אחד בכל דור. על העגל שעשו במדבר. ודי זהב, זהב שהרבית להם, זה גרה להם לעשות עגל. רבותיי, יש לנו הכסף, ואנחנו הופכים את הכסף לאלוהים. היום המרכז של האנשים, המוח שלהם מונח לצערנו. כולנו נגועים בזה. בעיקר בבית הכנסת, בעיקר בתורה ובמצוות, או בעיקר בכסף. בואו נשאל שאלה אמיתית. נהיה גברים ונגיד את האמת. נניח את הדברים על השולחן. איפה המוח יותר מונח? על מה כואב לנו יותר? על הממון שלנו או באמת על ביטול התורה? על ביטול קורבן התמיד, על ביטול בית המקדש, על ביטול כל קדוש ויקר. תגידו לי אתם. על מה כואב לנו? על מה, זה מה שאמרנו כרגע. על מה יצאנו להפגין? זה מה שאמרתי לכם, המדרש צומר, תראו מה זה מפחיד. על מי מדברים? על משה רבנו. המדרש אומר, לא זוכר אם פה הזכרתי את זה או לא פה, אבל אני חוזר על זה עוד פעם, זה צריך תורה, תמיד צריך להיות חדש בינינו. המדרש אומר, על הפסוק בתהילים, שמש ירח עמד זבולה. אדוני לאור חיציך יהלכון. אומרת הגמרא, מה זה הפסוק הזה? אומרת הגמרא, שמש ירח עמד זבולה. שמש וירח עלו למעון שנקרא זבול. בשמיים יש מקום שנקרא זבול, ערבות, מעון. יש שבע רקיעים. עלו לזבול. אמרו לה, אנחנו לא מאירים את העולם. אם אתה עושה דין לבן אמרם, היה שם מחלוקת כוח ועדתו. אם אתה עושה דין לבן אמרם, דהיינו שאתה תתפרע מאלה שהציקו לו, אנחנו ממשיכים להעיר. ואם לא, אנחנו לא מאירים יותר. מה עשה הקדוש ברוך הוא? ירה בהם את חיציו. לאור חיציך היה הלכון. ירה בהם חיצים, תרדו מהר לעבודה. מה תעירו לעולם? אז הם ברחו. התחילו, חזרו להעיר. למה? מה אמר להם הקדוש ברוך הוא? על כבוד בשר ודם מחיתם. על כבודי לא מחיתם. תגידו לי, כל בוקר, הגמרא אומרת שכל בוקר מלכי מזרח ומערב מניחים כתרי מראשיהם ומשתחווים לשמש ולירח. ככה הגמרא אומרת. תראו, כשהגויים עושים את זה, אתם לא באים למחות. על הכבוד שלי, שמשתחווים אליכם. אתם דואגים למשה רבנו? רבותיי, תשמעו, השמש והירח, על מי תובעים כבוד? על משה רבנו. והקדוש ברוך הוא קורא לזה בשר ודם. ואנחנו על מה תובעים? על איזה כבוד? של מי? של הכסף שלנו. שיהיה לנו יותר כיף? נמאס לנו להיות בבית עם הילדים? זו אלה טענות, תגידו לי אתם. פוגעים באבא שלנו. פוגעים בתורה שלנו. פוגעים לנו בית הכנסת, במה לא? מרביצים לאנשים חרדים. על מה? לא בגלל איזה אידיאל. בגלל שאתה מסמן את הבורא, אני לא רוצה לראות אותו. רבותיי, אני אומר לכם, תדעו לכם, מי שמרביץ למישהו בגלל שהוא חרדי, השם ירסק אותו. אתם יודעים למה? הוא יגיד לו, אתה יודע למה הרבצת לו? כי הוא מייצג אותי. זאת אומרת, במילים אחרות, מי אתה נחם? בי או לא בו? בי. כי אם הוא היה עכשיו הולך, והיה נהיה מצעד הגאווה, היית מלקק אותו. היית אומר לו, אתה גאווה של המדינה. לא רק שאתה טוב, אתה בסדר, אתה מיוחד, אתה מעלמלך מכולם. הפכו אותם לנעלים. אתם מבינים מה שזה? זה עולם מוזר. נתן אל השם לשמור אותו, אמר לי דבר יפה, הוא צודק. לא שמתי לב, האמת אדם לא שמתי, לא ידעתי מה זה בכלל, מה זה הדגל שלהם? מה זה הדגל שלהם? צביע הקשת. אומר לי, הרב, אתה יודע מה הדגל שלהם? צביע הקשת. צביע הקשת. מי הביא את המבול? דור המבול הביאו מבול. מה השם שם קשת? ואלה שמו סמל קשת כי הם מביאים מבול לעולם. הם מתנהגים בדיוק כמו דור המבול. אז הם גאווה, ברמת גן, ראש עיר שהשם ייתן לו קצת דעת בתוך המוח שלו, לעיראקי הזה. הלו, עיראקי, אתה יודע מה היה בעיראק? הבן שלך היה בא ונותן לך מקל בתוך המוח שלך. אתה מוחה על זה ששמים שמה ישראל על, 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 על קיר של חנות של חרדי ואתה אומר זה פוגע ברגשות הציבור ומולו עומד דגל של המעוותים האלה וזה בסדר. זה פוגע ברגשות הציבור וזה לא. אתם מבינים על איזה עולם מטומטם אנחנו מונחים? רבותיי, תגידו לי אתם, אני שואל את עצמי איפה אני נמצא, באיזה מקום אני נמצא בעולם הזה. מה קורה כאן? מה? רבותיי, אנשים נפלו על השכל שלהם, החליקו על בננה, מה קרה פה? אני אגיד לכם מה קרה. שיטת הסלמי לצערנו עובדת ממש טוב. אני אגיד לכם איפה הם קיבלו תעוזה לבוא לדבר על הנביאים
ועל הצדיקים ועל כולם, ואפילו על הקדוש ברוך הוא. הם עבדו בשיטת הסלמי, והם בטוחים ב-100% שהעם איתם. זהו, כבר הראה לנו את, הראינו להם את כל הזבל. והכל כבר פתוח, מראים ששונאים חרדים כבר, עיני עינה, כיום זה כבר בולט בעין, זה לא משהו מוסתר. כמה שמדברים על שוטרים ושוטרים, וזה עוד פעם חוזר על עצמו, עוד פעם, אתמול הרביצו לילד בן 9, פיצצו אותו מכות. תגיד, זה נגמר? לפי דעתי, אני מתבייש להגיד את זה, אבל אני אומר לכם, לפי דעתי, לא נראה לי הגיוני שזה לא רע מגבוה. כי אם היה כזה רעש, וזה לא נגמר, יש פה איזה מישהו שמחפה עליהם ואומרים לו, תעשה את זה. אני אומר לכם, אני הבנה אחרת. כי בכל מקום אחר זה היה נגמר מזמן. מה קורה כאן? על מה אתה שונא אותי, בן אדם? תסתכל עליי עכשיו בתוך העיניים שלי, מה אתה שונא אותי על זה? לי יש קוקו מקדימה, לך קוקו מאחורה. מה הבעיה שלך? אני מויקני. יש לך בעיה? אתה שם עגיל, אני שם כובע. אתה מכנס לך קרוע, אני בחרתי בשלם דווקא. מה אתם רוצים ממני? מה? אני יושב לומד? גם באוניברסיטה לומדים. אכפת לך מה אני לומד? פתחת פעם את הספר של האוניברסיטה, מה הוא לומד שם? מה לא עשינה? ספר לי. על זה שאני מתפלל? גם ערבים מתפלל, אתם שונאים את הערבים? רבותיי, הגמרא אומרת מסכת פסחים. אומרת הגמרא, גדולה שנאה ששונאים עמי ארצות. עמי ארצות זה אלה שלא לומדים תורה. זה אלה ששונאים את בני התורה. גדולה שנאה ששונאים עמי ארצות את תלמידי החכמים יותר משנאה ששונאים גויים את עם ישראל. ואתם שמעתם אותי טוב, זה לא אני אמרתי. זה חז"ל. מי שיש לו השגות שיפנה לחז"ל. אבל מי יכול להזיות השגות אחרי שהוא רואה מה שקורה היום? בהפגנה של הערבים אף אחד לא ייגע בהם. שבוע שעבר מישהו יראה לי פה, לפני שבועיים, אני לא זוכר. הוא מראה לי, ערבי הולך ברחוב, שוטרים לידו, והוא בלי מסכה. הוא בא לשני השוטרים, אומר להם, וואלה, אני בלי מסכה, מה תעשה לי? השוטרים ממשיכים ללכת. וואלה, אני בלי מסכה, מה תעשה לי? הם הולכים כמו שפנים, אפילו לא מסתובבים אליו. וואלה, אתם, אפס אתם, הוא עושה להם ככה. ראיתם תמונות של חיילים בעיירות שלהם, איך הם מקללים אותם, מרביצים להם, החיילים לא זזים? כי הם מפחדים מהם. אתם יודעים למה? כי הם יודעים שתהיה תגובה תקשורתית נוראה על זה. למה? זה ערבים. אבל על חרדים, צלם עד מחר, התקשורת תחבק אותנו. תפוצצו את החרדים. תרסקו אותם. דרוס כל דוס, אשמד כל חרד. שפוך חסיד על כל חסיד. שפוך מים על כל ירא שמיים. אח שלי, תרסק אותם. אלה הדם שלהם הפקר. למה? כי הם מייצגים את הקדוש ברוך הוא. רבותיי, תתביישו לכם. זה מה שאני אומר לכל אנשי התקשורת, תתביישו לכם. תתביישו לכם, בושה בפרצוף שלכם, אתם תשלמו את זה אצל הקדוש ברוך הוא ברמות שאתם לא חלמתם. אתם ממרידים את העם נגד אלוקיו. רבותיי, מי שקם על הקדוש ברוך הוא, על זה אומרים, כל כלב בג'ומו. השם יתברך יש לו זמן. הוא לא ממהר, הוא מעריך אף בסוף, אבל הוא גובה את שלו. רבותיי, תדעו לכם, אנשים פה ישלמו במחיר כבד אם לא יתעשתו בזמן. אנשים משחקים פה עם הבורא ולא עם אף אחד אחר. הקדוש ברוך הוא לא מוחל על מי שהולך ומבזה את שמו. והם מבזים את השם של הקדוש ברוך הוא. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אנחנו חייבים למחות. אנחנו חייבים להקים קול זעקה. כל אחד שרואה את החברים שלו, זה צריך להיות שיחת היום. כל המדינה, רבותיי, שיחת היום. היהודים באים, היהודים באים. מה זה? מה זה הבושה הזאת? לעורר שיח. לגרום להם להבין שיש פה ציבור, אמנם אולי בלי כיפה, אבל יש לו קרבה לבורא. יש גבול לשטויות שלכם. מה זה הדברים הללו? אני לא מצליח להבין, רבותיי, איך אנחנו יושבים בשקט. אני צריך בכלל לדבר על זה? הרי אנחנו מצד עצמנו צריכים להתנער ולהגיד, בוא'נה, מה הולך כאן? עוד פעם אני אומר, לא פרובוקציות. לא חלילה מכות, לא אלימות מילולית ולא פיזית. לדבר, מה זה? לא מוכנים, זה מהכסף שלנו. שמשלמים לישיבות מהכסף של משלם המיסים הקטן. שמגיעים לזה? מה הולך כאן? תגידו לי את זה. אני מבקשת מאוד, לא שומע, שמעתי השבוע, להחזיר את הספורט, כי בלי הספורט המדינה שלנו... מה המדינה שלנו בלי הספורט? אבל בלי הספורט אנחנו נהיה מנוונים, צריכים לעשות ככה. מה בלי הספורט? ומה בלי הישיבות? בלי התורה הייתם חיים? מי מציל פה את הכל? מה מחזיק פה את העולם הזה? הכדורגל? זה שההוא בא ובועט עם השערות ברגליים שלו? מה מחזיק את המדינה? זה מחזיק את המדינה? זה שההוא רץ וההוא עם הכדורסל? ויש שם, אני יודע, כמה גויים שמשחקים איתם. מה? מכבי תל אביב, אלק. שש כושים ויהודי אחד. אף אחד לא מתל אביב, כולם מאפריקה. מכבי אפריקה. ארתה ברתה בלבל. לא, קנינו אותו. יש בזה הלכות. אם קנית אותו, אז הוא נהיה מתל אביב. מה זה? מה זה? מה זה? למה הוא שח, טז? מאיפה הביאו את זה?
בלבולי מוח, בלבלים לך את הסרף, כולם בולעים את זה. מכבי שלנו, מכבי תל אביב. מה אתה מוכר תותים? איזה מכבי ואיזה תל אביב? אף אחד לא מתל אביב, כולם באו מג'הנם. ראית איזה שחקן יש לנו? 2-10, קושי. שלנו? זה של קוש. מה הקשר אליך? מה קרה לך? אולסי פרי שלנו. ארל וויליאמס, אתם יודעים, זה, אני זוכר אותם, זה, נדבר איתכם על תקופות של לפני 200 שנה. אתה רואה, אני יודע, בן אדם עולה לסל, הוא עושה הטבעה, הוא מוריד את כל הסל, הסל לפעמים נעיקר גם, נפל הסל. זה גוליית זה. מה זה קשור אלינו? ווואלה, ניצחנו! מי ניצח? די לעסק, מי ניצח? יש שם יהודי אחד לרפואה. הוא בטל ב-60, ב-6,000 הוא בטל. הוא איננו. מכבי תל אביב, חזק וברוך תהיה. גם העולה ברוך יהיה יעמוד בכבוד. בלבולי מוח, על מי אתם עובדים בעיניים? ואנשים, זה מה שמשגע אותי, אף אחד לא מקשה קושיות על הדברים האלה. איך אף אחד לא עומד לישון? בוא נראה, אני לא יודע, אני לא מבין, אבל זה לא מכבי תל אביב. שטק, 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 מה אתה מבין? ישר אם תגיד להם את זה, אתה כופר בחילוניות. אסור לשאול שאלות שם, אם אתה שואל שאלה, אתה מקבל בוקס. רבותיי, אצל השמאלנים, אם שאלת שאלה, אסור לך לשאול, אם ישר יסתמו לך את הפה, הם לא עונים תשובות. להם מותר להרביץ בהפגנות, הם יפוצצו שוטרים. רבותיי, מישהו יראה לי סרטון, הייתי עמום. הפגנה של שמאלנים, מפוצצים שוטר מכות, חרדי היה שם, תופס את השוטר ומגיע לענב בגופו שלא ירביצו לו. אתה הראית לי את זה, נתנאל? נתנאל נראה לי את זה. החרדי מגן על השוטר. השוטרים שמרביצים לחרדים, מי בסוף מגן עליהם? החרדים. מי יוצא לרחובות להציל אותך? שמעתם על הארגון של זקה? על הארגון של, איך קוראים להם אלה? הצלה. ארגון הצלה, איחוד הצלה. רבותיי, הם מגיעים עם אופנועים. הם מגיעים, תראו בשכונה שלנו, אתם כמה אברכים בשבת, אמבולנס מתחת לבית, פתאום יורד בשבת, מניע את האוטו, נוסע. אופנועים, טסים. גבי של הבית כנסת שלנו, יוסי קליפה, השם ישמור אותו. פתאום יוצא לך מהבית כנסת, עולה עם האופנוע, הולך להציל אנשים. מי עושה את זה? אנחנו מצילים אותך. אנחנו מבינים מה זה ערך של חיי אדם. מי דואג לאנשים בבתי חולים לחלק להם אוכל שהוא תקוע בשבת בתוך הבית חולים? מי הולך לשמח אותם? מי מחלק בחגים, מחלק להם בפורים, מביא להם משלוחי מנות? עושים להם מצגות שם, קוראים להם בתוכו, באים אנשים, רבותיי, ביום של פורים, בגלל להיות במשפחה, הולך קורא להם מגילה לאנשים. כל היום שלו שם. תגידו לי, הם מוסרים נפש. הוא עוזב את הבית שלו, את המשפחה שלו, ביום הכי כיף ביחד. אצל החילונים לא מכירים כל כך מה זה פורים. פורים הוא בעבודה, אוכל פלאפל. אצל החרדים, רבותיי, פורים זה פורים. זה יושבים כל המשפחה, זה משקה, זה שותים, זה אוכלים, זה שרים. זה וואו, זה משהו אדיר. הוא עוזב הכל והוא הולך. הוא עוזב הכל והוא הולך. אנשים באמצע ליל הסדר, בשיא השיאים, עולה על האופנה, הולך להציל מישהו. כל הליל הסדר נגמר לו. למה הוא צריך את זה? אנשים מספרים לי, הרב, אני לא שן בלילה. יושן חצי שעה, מקבל קריאה, יוצא. עוד פעם יושן, אין חיים. אז מה אתה צריך את הצרות האלה, תגיד לי? זה בוער לו בדם, הוא מבין מה זה ערך של חיי אדם. אז אנחנו, הלא בסדר. אנחנו צריכים לחטוף מכות משוטרים. אנחנו שדואגים בחגים לכל העניים והנזקקים, חילונים, דתיים, אינדיאנים, מי שבא, אנחנו עוזרים לו. מה זה השטויות הללו? למה? על מה אתה שונא אותי? אולי תספר לי. שאבא שלך מת, או אמא שלך נפטרה בר מינן, או לא יודע מה, מי בא לעשות לך הלוויה? מי דואג לך? עם מי אתה מדבר? עם מי אתה מצייץ? רבותיי, מה זה? מה הכפיות טובה הזאת? מה הגועל נפש הזה? שכשמישהו עכשיו צריך להתחתן, למי הולך? לא לרב? עם מי הוא מקבל ייעוץ? זוג באים להתגרש, אתם יודעים, רבותיי, כמה חילונים, אני לא מכיר אותם בכלל. יש להם בעיות של שלום בית, הם באים אליי, אני יושב איתם, שקל לא רואה מהם. לא ביקשתי גם. שעות, רבותיי, וזה פגישות חוזרות, שעות. שעות, שעות לא שעות. טלפונים, אני כמו איזה גננת. מה אתה צריך את הצרות האלה? סגור את הטלפון. אל תענה להם בכלל. יש רבנים, רבותיי, אין לאף אחד את הטלפון שלהם. לאף אחד אין את הטלפון שלהם. אין מצב, אתה מגיע לעוזר, והעוזר שואל אותך לעוזר, והעוזר לעוזר, וכשל עוזר נפל עזור, ותהיה בריא. רבותיי, אני מדבר עם אנשים, ויושב, ו... על מה מגיע לנו שישנאו אותנו? ספרו לי על זה. רבי דוד אבו חצירא יושב בבית שלו, מקבל קהל, שעות על גבי שעות. הרב קניאבסקי, משלם לו כסף, משלם להם כסף, הם מברכים אנשים, רואים ישועות. על מה? על מה אתם הולכים לבזות את הבבא סאלי שנתן את החיים שלו לעם ישראל? תתביישו לכם. אתם תגיעו לנעליים שלו, לקצה הנעליים שלו, האפר שמתחת לרגליים שלו, 100 מיליון פרסאות, אתם לא תגיעו. תתביישו לכם לדבר על גדולי עולם. תתביישו לכם. אנשים עומדים לאדם רועדים. אתם מדבר על בבא סאלי? אתם מדבר על משה רבנו?
כמה רחמן הקדוש ברוך הוא, אני אומר לכם רבותיי, מי כמוך באילים השם, אומרים חזל, מי כמוך באילמים השם, שאתה שומע גידופך ושותק. קדוש ברוך הוא היום זה הסתר פנים, דו לכם רבותיי, אם זה היה דור אחר, הם היו חוטפים באותו יום. הקדוש ברוך הוא על כבוד של חכמים לא מוותר. לא מוותר, תדעו לכם, לא מוותר. לא מוותר על כבוד של חכמים, אנחנו לא מסוגלים להבין רבותיי מה זה גודל של תלמיד חכם אצל הקדוש ברוך הוא, אין לו מושג בכלל. מה הקדוש ברוך הוא חס על כבודם ומזהיר וזהירות גדולה וזהיר בגחלתן שלא תקווה שנשיכתן נשיכת שועל והקיצתן הקיצת הקרב. שם הקדוש ברוך הוא לא מחכה, מכה. ובדור שאנחנו רואים שהוא מחכה גם. הסתר פנים, שאנשים יגידו הנה דיברתי על הרב ועל בבא סאלי, לא קרה לי כלום. קחו הסתר פנים, קחו. שאנשים יגידו עזוב אותך, נו אין אלוקים. גם נבוכה, גם טיטוס אמר אותו דבר. רבותיי, טיטוס שהגיע להיכל, הוא לקח חרב וקרע את הפרוכת. בצבץ דם מהפרוכת. אתם יודעים מה אמר המטומטם הזה? הוא הרג את עצמו. הוא התאבד. טומטם! יש אנשים חושבים שהקדוש ברוך הוא זה חבר שלהם. והקדוש ברוך הוא שותק. מי כמוך באילמים השם, יכול לקרוע אותו באותו רגע. יש לו זמן. מסכן, היתוש לא אכל הרבה זמן. שיוכל מוח של טיטוס, יש לזה ערך קלורי גבוה. לא חרם על היתוש. אנחנו גם עם ארגון תנו לחיות לחיות. למה? לא חבל שימות ככה, לפחות יתוש שיהנה מהמוח של הבטומטם הזה. אני לא יודע כמה טעים מוח של דביל כזה, אבל בסדר, ליתוש זה טוב. ליתוש זה טוב. לתפוס בשכל. אנחנו לא מבינים מה זה גדולי עולם, מה הכוח שלהם. אתם יודעים מה? אני אספר לכם משהו. שבוע שאמר סבר, שמרתי את הסיפור הזה מהרב בניהו שמואלי, השם ישמור זו. המהרש"ל, רבי שלמה לוריא, עליו השלום. הוא היה ענק שבענקים, הים של שלמה. שמעתם עליו, בטח מי שלומד בישיבות, שיודע מי זה הים של שלמה, מי זה המהרש"ל, ליד המהרש"א בדף. רבותיי, יום אחד מגיע אליו יהודי. תשמעו, תקשיבו. מגיע אליו יהודי, והמהרש"ל שואל אותו, למה אתה נראה עצוב? מה שלומך? הוא אומר לו, ברוך השם, למה אתה עצוב? הוא מספר לו שאשתו נפטרה. מתי? הוא מספר לו לפני שנה. למה אתה לא מתחתן? לא, לא, אני לא יכול. מה זה אתה לא יכול? אתה חייב להתחתן, מה זה אתה לא יכול? מה זה יישאר לבד? לא טוב להיות האדם לבדו, יעשה לו עזר כנגדו. מתה אשתך, קח אישה אחרת. לא, לא, אני לא יכול. למה אתה לא יכול? דבר איתי, למה אתה לא יכול? אני אגיד לך את האמת, כבוד הרב. ודאי, רק את האמת. אומר לו, כבוד הרב, אני נשבעתי לאשתי, לפני שמתה, לא ייקח אף אחד אחרת תחתיה. אומר לו, הרב, השבועה הזאת זה שטויות. זה נשבע על מה שכתוב בתורה, וכל מי שנשבע על מה שכתוב בתורה, אתה כבר מושבע ועומד מהר סיני, השבועה הזאת לא חלה. לך מהר תתחתן. כן הרב, כן. הלך הכיר אישה, תקשיבו טוב. התחתן איתה, למחרת מת. מה? רואים בעליל, הוא נשבע לאשתו והוא עבר על השבועה, הוא מת. באו למהרש"ל, הרב, אתה לא מבין מה עשית, כל הרעש. התחתן לו להתחתן, היה לו שבועה, הוא מת. אמר להם הרב, הכל בסדר. מה הכל בסדר? בן אדם מת. הכל בסדר. תגיד להם שיכינו את ההלוויה, שיעשו לו טהרה, ילבישו לו תכריכים, ישאירו אותו ליד הקבר, לא יקברו, אני בא. תקשיבו טוב רבותיי, תשמעו מי זה מהרש"ל, בואו תשמעו מי זה גדולי עולם. הוא מגיע, המהרש"ל כותב פתק, מקפל אותו, שם ביד של המת, אומר לקברנים תמתינו. מה תמתינו? צריך לקבור אותו. תמתינו, בואו נחכה לתשובה, נתתי לו פתק. מה זה, פתק לבית ספר? מה זה פתק? הוא כתב בפתק לכפות בדין של מעלה. אני לא מצליח להבין, הרי זה דין, והמשפט נקבע כמו למטה ולא למעלה. התורה ירדה לעולם, למטה, חכמי ישראל קובעים, וההלכה אומרת שאין שבועה הזאת חלה. למה מת האיש? מתי הבן אדם מגיע לשמיים? אחר כך מספר את זה. מגיע לשמיים, בדין של מה, נהיה רעש, רואים את הפתק, רואים המהרש"ל צודק. צריך להחזיר אותו. רבותיי, אחרי רבע שעה בן אדם קם. עכשיו קם עם תכריכים, חזר הביתה. אשתו, אל תתקרב אליי, אתה מת. בא למהרש"ל, אומר לו, מה לעשות? אומר לו, מחר תלך לכולל. בא לכולל, כל האברכים ברחו. מת הגיע. הלך למניין, כולם ברחו. אומר למהרש"ל, תגיד לי, בשביל מה הקמת אותי? תראה איזה פער, כולם פחדים ממני, מה אני אעשה פה? אמר לו, טוב, שב פה, תקשיבו טוב. קרא לשר השכחה. אמר לו, בוא הנה. אתה עכשיו עושה לי עבודה. תשכיח מכל העיר שהבן אדם הזה פעם מת. רבותיי, כולם שכחו מהסיפור, חזר הביתה, חזר זה, ואף אחד לא זכר שהוא מת פעם. אתם שמעתם מה זה? אלה האנשים האלה שולטים בשער השכחה, נותנים פתקים, מדברים בשמיים. ובא איזה מטומטם אחד, איזה דביל אחד, ריק ופוחז, מלא עבירות כרימון, רשע מרושע, פוגע את השם באותיותיו ומדבר על מי? על משה רבנו? על גדולי עולם? תגידו, אנחנו השתגענו?
אנשים מבינים מה הם מתעסקים פה? רבותיי, הם מזיקים לכולנו, אתם לא מבינים, אנחנו סובלים צרות בפרנסה וברפואה ובבריאות, מה שאתם רוצים. זה הכל צרות מגיעים מהדברים האלה. מה זה בו, פוגעים בבורא עולם, חושבים בשקט? איך יכול להיות דבר כזה, רבותיי? זה לא יכול להיות. אנשים נבעלים שפגעו ברב שלהם, עושים מחאות. ודאי כך צריך להיות. אבל כבוד בשר ודם מחיתם, זה עדיין משה רבנו, זה עדיין, אפילו משה רבנו, זה עדיין בשר ודם. כבוד השם לא מכרינו. איך יכול להיות, רבותיי? מה מצאו אבותיכם בעוול כי רחקו מעליי? לא רק רחקו, הרחיקו. מרחיקים אנשים מהבורא. מגמתם, שיבתם וקימתם, הגיבית אני מנגינתם, רבותיי, כל המוח שלהם עסוק בדבר אחד. אמר איזה חילוני אחד, ככה, עזוב אותך מהאויבים שלנו מסביב, עזוב אותך מאיראן, עזוב אותך מפרס, עזוב אותך מעיראק, עזוב אותך ממי שאתה רוצה, לא יודע, סוריה, עזוב אותך מכולם. הבעיה הכי גדולה שלנו היום זה החרדים, צריך לטפל בהם לפני הכל. אתם שמעתם את זה? תקשיבו לזה טוב טוב. אחים יקרים, זה הבעיה של המדינה, החרדים, והם רוצים לטפל בהם. זה מזכיר לי תמונות מאוד עצובות מהעבר. ואנחנו יושבים וחולמים, היינו כחולמים, כאילו זה לא נוגע אלינו. ואתה מחזיק גם את הטלוויזיה, מסוגל לשבת ליד התוכנית הזאת ולהגיד, אה, מטומטמים. מה מטומטמים? איך אתה צופה בדבר הזה? אתה תענש על זה, תדע לך, אתה תענש על זה בדיוק כמוהם. למה? שתיקה כהודעה, ואתה מסוגל לראות דבר כזה, היית צריך לשבור את הטלוויזיה באותו רגע, לקחת פטיש לרסק אותה. או לפחות לא לצפות בזה. איך אתה נותן לבני ביתך לראות דברים כאלה? לא, הם יודעים שזה שטויות. אני מכיר, אני מת על הטמטום הזה. הם יודעים שזה שטויות, עזוב. הם יודעים שהם מטומטמים. ואתה נותן לילדים שלך לראות מטומטמים? יש לי מלא מטומטמים אביך להראות לילדים שלך. מה הולך כאן? תגידו לי אתם. מה אני אגיד לכם? אני לא יודע, אני בפנים שורף לי הבטן. אני אגיד לכם את האמת, אני בימים האלה כל כך כואב לי ואני משתגע ואני אומר, בואי, לאן אנחנו הולכים? לאן אנחנו הולכים? לאן אנחנו הולכים, אחים יקרים? ידע שור קונהו וחבור יבוס בעליו, ישראל לא ידע. תגידו לי אתם, שור מכיר את הדרך של הבית שלו, יודע מי זה הבעל הבית שלו. חמור יבוס בעליו, כלב יודע לחזור הביתה. יונה, אתה שולח אותה, היא חוזרת הביתה. היה לי כלב, היה לי כמה כלבים שהייתי צעיר. אבא שלי תעצבן עליי, זרק לי אותו בתל אביב. אחרי חצי שעה הוא היה בבית. מסכן אבא שלי נסע עד תל אביב, שם אותו, אמרתי לו, אבא, חבל על הדלק. חצי שעה הוא היה בבית, הוא אומר לי, אני לא מאמין. מה אתה תתחיל להאמין? כלב חוזר הביתה. הוא אומר לי, מאיפה הוא יודע את הדרך? אמרתי, יש לו GPS. אחר כך לקח אותו למקום יותר רחוק, חזר גם משם, הם לא האמינו. אמרתי להם, חבל לכם על הזמן, הוא יחזור הביתה. כלב, מכיר את הבעל הבית שלו. כלב קיבל פעם אחת עצם ממך, חתיכת לחם, הוא ילך אחריך כל הזמן. איפה אנחנו הולכים, תגידו לי. אתה מקבל רק שחוי העצם? עצם אתה מקבל? אתה בריא? אתה רואה? אתם יודעים איזה מכלול זה, המילה הזאת בריא? אתם יודעים איזה מכלול ענק זה? האצבע האחרונה שלך ברגל, לא עם אינפקציה, והשנייה, והשלישית, והרביעית, והחמישית, ובצד השני, הכל בסדר. ובכף רגל עצמו, ומתחת לכף רגל. הכל בסדר, אין לך בצקות? הכל בסדר. הלאה, תעלה למעלה. אז ורידים שלך זורמים. רבותיי, אתם יודעים איזה מכלול אתה? רמח איברים ושסה גידים, תחשוב על זה. והכל עובד. והאוכל, והשתייה, בוא'נה. ויש לך אוטו, ויש לך בית, ויש לך אישה, ויש לך ילדים, והכל מובן מאליו, אתה עוד צריך לשכנע אותך שאתה צריך להודות לאבא שלך. אתה פה? סליחה. קצת אהבל. אתה רציני? איך זה יכול להיות הדבר הזה, רבותיי? תגידו לי אתם. אני לא יודע, אולי אני לא נורמלי, אולי אני שואל שאלות לא נורמליות, אבל תגידו לי אתם. ידע שור קונהו. מה הוא מקבל מהבעל הבית שלו השור הזה? מה, הוא נותן לו קצת עשב והוא עובד איתו כל היום? תגידו לי, זה הוגן? אני אומר לכם, עם האגודה לצער בעלי חיים, האגודה למען השג'וק הנודד והאיגואנה בדיכאון, הייתה באמת בשטח, היו צריכים לתבוע את הבעל הבית הזה. וואלה, אתה קורא אותו כל היום, פחות שלם לו שכר מינימום, 35 לשעה. מה אתם מביא לו? קש ומים? אפילו מיטה משובחת לא הבאת לו, הוא משן בעמידה מסכן. זה מה שאתה נותן לו? זה מה שמגיע לסוס? ועם כל זה הבעל הבית, שור אוהב את הבעל הבית שלו. כלב מקבל כמה חתיכות והולך עם הבית שלו לראות את הצאן במרעה, את כלבי רועים. יום שלם הוא עובד בשמש והוא שומר על הצאן שלא יברחו. מה הוא מקבל בסוף? חתיכת עצם? ועדיין הוא אוהב את הבעל הבית שלו. מישהו יעיז להתקרב לבית שלו ויקרא אותו. ידע שור קונהו, תגיד לי אתה בן אדם. תראה מה הוא מקבל מהבעל הבית שלו, מכות רצח, הוא מרסק אותו בדרך, הוא דופק עליו עם השעות. דיה! הוא לוקח אותו למחרשה והוא קורע אותו. בסוף היום הוא נותן לו צריך אוכל, תראה כמה הוא מודה לבעל הבית שלו, תראה הוא מכיר אותו. ישראל לא ידע? יש דבר כזה? עמי
לא יתבונן. אחים יקרים, אנחנו לא מתבוננים. המוח שלנו אטום. אנחנו בתוך המסכים, אנחנו בתוך השטויות, אנחנו בתוך ההבלים, המוח שלנו עסוק בדברים אחרים, ואין לנו זמן לחשוב מהבורא. לכלימתנו ולבושתנו. אנחנו נקרא בתשעה באב, בעזרת השם יבוא המשיח, אבל אנחנו קוראים בדרך כלל בתשעה באב, פרשת האזינו. פרשת תוכחה גדולה. האזינו השמיים והדברה. האזינו השמיים והדברה, אומר משה רבנו, ותשמע הארץ עם רפי. יערוף כמטר לקחי תזל קטל עם רתי, כי שעירים על הדשא וחרביבים על העשב. כי שם אדוני יקרא אבו גודל אלוהינו. עצור, תמים פעולו ככל דרכיו משפט. אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. שיחד? לא, לא. בניו מומם. אדם שעושה השחתה, הוא חושב שהוא מזיק לקדוש ברוך הוא. טיפש. שיחד? לא, לא. בניו מומם. המום באדם עצמו שעושה עבירה. דור עיקש ופטלטול. על אדוני תגמלו זאת עם נבל ולא חכם. הלא הוא אביך קניך. שימו לב למילים. הוא עשיך ויכונניך. אביך קניך. מה זה קניך? כתוב בתפילת 18, אתה אומר קונה הכל. אברהם אבינו אמר כשבחור קונה שמיים וארץ. מה זה קונה? מה השם קנה את השמיים וארץ? ממי? ביוטיוב? מה זה קונה? קונה הכל זה עושה הכל. הכל קניינו. הכל זה שלו. הוא יצר הכל. הלא הוא אביך קניך. הוא עשיך ויכונניך. זכור ימות עולם בינו שנות דור ודור. שעל אביך ויגדך זה כעיניך ויום ירולך. בהנחל עליון גויים והפרידו בני אדם. יצב גבולות היום מספר בני ישראל. כי חלק אדוני עמו יעקב חבל נחלתו. ימצאו בארץ מדבר ובתוהו ילל ישימון. יסובבנו, יבוננו, יצרנו כישוננו. כנשר יעיר כינו. תראו לך שם שומר עליכם. כנשר יעיר כינו על גוזליו ירחף. יפרוס כנפיו יקחהו ויסייעו על עברתו. אדוני בדד ינחנו ואין עמו אל נכר. אני לא אמשיך, אבל תעצרו פה. מה זה? מה זה כנשר יאיר כינו? שהקדוש ברוך הוא בא בהר סיני לעם ישראל, הוא בא לאט לאט, לא להבהיל אותם. אומר רש"י, הנשר הזה, כשהוא בא לגוזלים שלו, אתם יודעים איזה גדול הוא? כשהוא פורס תמותות הכנפיים שלו, זה יכול להגיע לשלוש, שלוש וחצי מטר. והגוזלים שלו מסכנים, בקושי יש בהם כזית. הם יושבים בתוך הקן, יורד עליהם פתאום כזה מיראז', שהם יכולים לקבל שבץ. אתם יודעים מה הוא עושה? לפני שהוא נוחת על הקן, הוא לא נוחת מכה אחת, הוא עומד באוויר למעלה ועושה פלאק, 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 שהבנים ישימו, אבא הגיע. אז הם כבר מכינים את עצמם לקבל אותו, ואז הוא יורד בנחת. כנשר יעיר כינו על גוזליו ירחף, יפרוס כנפיו, יכחהו, יישאו על עברתו. אומר רש"י, מה זה? אומר רש"י הקדוש, כשהקדוש ברוך הוא לקח את עם ישראל במצרים, שם להם ענני כבוד. שם להם ענני כבוד. רבותיי, כשהיו ענני כבוד, אז המצרים היו זורקים על עם ישראל שיצאו ממצרים בליסטראות. הבליסטראות זה אבנים שהם מותחים אותם עם ארוגת כענקית ומעיפים עליהם. מי היה מקבל את האבנים האלה? העמוד הענן ומחזיר אותו על המצרים. כביכול העמוד זה כאילו פוגעים בו יתברך. אומר רש"י, על גוזליו ירחף יפרוס כנפיו יכחהו ויסייעו על עברתו, אומר רש"י. כל העופות לוקחים את הגוזלים שלהם איפה? בידיים. למה? הם אומרים, אם הנשר יבוא, הוא בא מלמעלה, אנחנו טסים נמוך, הגוזלים יהיו בידיים, הוא לא ייקח לנו אותם. אבל הנשר הזה לא מפחד מאף אחד, אומר רש"י. מי יכול לבוא על נשר? נשר זה חתיכת, זה המלך של השמיים, מי יכול להתעסק איתו? אף אחד. הוא חזק. איפה הוא שם את הגוזלים? ממי הוא מפחד? הוא לא מפחד מעופות, הוא מפחד מציידים. אתם יודעים איפה הוא שם את העופות? על הכתפיים שלו, אומר רש"י. למה? שאם יבוא חצי ייכנס בי ולא בגוזלים שלי. שמתם לב? הקדוש ברוך הוא כביכול אומר, החיצים, האבנים, הבליסטראות ייכנסו בי בעמוד הענן שלי, אבל לא בבנים שלי. בואו תעצרו רגע רבותיי, בואו נחשוב. אלה מסעי בני ישראל קראנו שבוע שעבר. מה זה הפרשה האחרונה הזאת? מה זה המסעות האלה? נסו מפונון, הלכו לתרח, מתרח, חנו במתקה, ממתקה. מה זה מעניין? מה זה כל המבית מסעות הללו? איי, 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 רבותיי, תקשיבו, טוב.
איי, הקדוש ברוך הוא השתבח שמו והתעלל לעד, המלך הטוב והאמיתי והרחמן והאוהב. איזה אבא גדול יש לנו. איי, איי, הקדוש ברוך הוא. רוצה להגיד לעם ישראל, תסתכלו על כל המבית מסעות, תסתכלו עליהם, תראו מי שמר עליכם, רבותיי, תסתכלו אחד אחד. שאתה אומר ככה, 40 שנה במדבר, יודעים, זה נגמר, 40 שנה. תסתכל על כל המסעות, 40 מבית מסעות, 42 מסעות. ותסתכל מה זה עם שלם, הולך 42 מסעות, ותראה איך השם שומר עליהם באורך כל הדרך. 40 שנה במדבר, עם שלם של מיליונים. רבותיי, מישהו יספר לי היום שהצליח לקחת קבוצה של 50 איש, לא יותר. לטיול במדבר למשך שבוע, אני עושה אותו ראש ממשלה. הם לא יתלו אותו לפני זה. מה יעשה במדבר? ימותו שם. רבותיי, פה הוציאו למדבר מיליונים, תקשיבו, מיליונים יוצאים למדבר, אנשים, נשים וטף. שמדובר פה באנשים שלכל אחד יש, כשיצאו ממצרים, כל אבא במוצע, אם הוא נשוי 10 שנים, יש לו בערך 60 ילד. כי כל שנה נולדו לו שישייה. ואז עכשיו זה 6 בגיל... שנה, 6 בגיל 2, 6 בגיל 3, 6 בגיל 4, 6 בגיל 5, 6 בגיל 6, ויש לך ככה 10 סריות, עד גיל 10 אתה רואה 60 ילד. שנה, שנתיים, אתה רואה פירמידה כזאת? יוצאים. אבא, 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 כן, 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 כן. 60 ילד. אתם יודעים מה שזה? ובנושא 20 שנה? ביטוח לאומי פושט רגל. זהו, הגבר הסרט שלהם. מאיפה ישלמו לו? צריכים לקרוא את המדינה. אתם יודעים מה זה 120 ילד? חשבתם על זה? ואם כול אלה הוא יוצא למדבר, תגיד לאן אתה הולך? כה אמר השם, זכרתי לך חסד נעורייך, אבד כדולותייך, לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרוע. יוצאים למדבר, אמונה שלמה. והקדוש ברוך הוא לא מאכזב, אין דבר כזה. יש מים מבארה של מרים, המים הכי טובים בעולם. אין בהם חומרים של הדברה. לא צריך אוסמוזה הפוכה. אין בהם חומרי זה, חומרי הוא, אין בהם ג'ורה ולא ביוב. רבותיי, מים הכי טובים בעולם. האוכל שלהם, אין בו קולסטרול, אין בו צבעי מאכל, אין צבע, לבן. בריא. לחם אבירים, לחם איברים, הגמרא במסכת יומא. לחם שנברא באיברים שלהם. אין בו קולסטרול, אין בו מחלות, אפילו אין בו פסולת. לא יוצאים לשירותים. מי שאוכל רק מן, אין שירותים. אין דבר כזה, אין יציר. כל נקי. בול, מה שצריך. אין דברים כאלה, לא משמינים, לא זה. כולם, חביבי, נראים לך דוגמנים במדבר. תראה איזה יופי, אנשים, אתה רואה כולם. בגדים? איזה יופי. הולכים במדבר. מי לקח אתכם במדבר? שואל הנביא פרש, סוף שבוע, פרשו שבוע, מה שקרה כרגע. 40 שנה. אתה רואה בן אדם בן 40 עם אוברול של תינוק. איך זה יכול להיות? אתה רואה פה יש לו דונלד דאק, בן 40. אוברול, אתם יודעים, זה חולצה עם חולצה מחובר. מה זה? זה גדל איתו הבגדים. הבגדים גודלים איתם. פעם מישהו בא לרב, אמר, כבוד הרב, זה יכול להיות. מה, אתה מספר לי סיפורים? בגדים גודלים עם בן אדם? אתה אומר לו, הרב, אתה לא מאמין? אומר לו, איך זה יכול להיות? אבל לא אני אראה לך. אמר לו, תגיד, תראית פעם צו? אמר לו, כן. אמר לו, מה יותר קשה? השריון של הצו או הבגדים? אמר לו, בטח שריון של הצו. ואיך אתה מאמין שהשריון של הצו גודל איתו? אתם יודעים איזה יופי? הוא לא משלם משכנתה. איך שהוא נולד יש לו בית. והכי יפה, הבית גודל איתו. צריך שתי חדרים, שלוש חדרים, ארבע חדרים. ויש את הגדולים, זה כבר פנטאוזים. הולכים לך, אתה רואה? מה זה? מאיפה התחלת? ככה. מי הוציא אותך? הוא. איך גדל לך השריון? לא יודע, לא צלצלתי לסולל בונה. לא, לא, לא מצאתי את חברת השדר, חיפשתי אותה, חיפשתי את... אני יודע איך קוראים להם אלה, שכחתי. יש כל מיני, אני יודע מה, שכחתי, דניה סיבוס ופיפוס, לא טיטוס ולא ביבוס, גדל לבד. אמר לו הרב יאהבל, אתה רואה זה גדל איתו, אז אתה שואל אותי שאלות על בגדים? מי שמגדל הדג לצו את הסיריון לא יכול לגדל בגדים? בגדים גדלו איתם. איפה הם מחפשים בגדים במדבר, מה אתם אומרים? מה, בבירה של מרים? לא מחפשים. מה, הם כל הזמן היו בשבוע שחל בו, אסור לחפש? 40 שנה שבוע שחל בו? מה זה? רק מהריח היית מת. אחרי שבוע אתה מת. במדבר עוד, אתם מבינים? חוממים. רבותיי, תדעו לכם, במדבר אומרים חז"ל שהיה להם מזגנים בתוך, בפנים, כמו מזגן. העמוד הענן היה עושה להם מיזוג. אתם יודעים איזה יופי? אתה במדבר?
אתה מבסוט, אין. וזה לא כמו המזגן, פתאום עובד, לא עובד, רעש מהמנוע, נוזל מים, נתקע, צריך לשלם חשמל, אין כלום. וזה ממוזג בול, לא אחד אומר קר לי, מר לי, הכל בסדר, כיף. לא נתפס, ואנשים הולכים כמו זה. איך, מי קיבס להם את הבגדים? עמוד הענן מקבס את הבגדים. ואיזה ריח היה לבגדים? ריח של גן עדן. מגייץ להם את הבגדים, הכל. רבותיי, תגידו לי אתם, מן ליד הדלת, מים, משה רבנו איתך, 70 זקנים, שיעורים ממשה רבנו. אנשים אומרים שיעורים מטובי המרצים. מה טובי המרצים? משה רבנו? 40 שנה! מה יותר טוב? ואת כל זה כולם שכחו, כך מבית מסעות. תתחילו להיזכר, חבר'ה, מי העלה אתכם מארץ מצרים. תזכרו מה אני עשיתי בשבילכם. מה מצאו אבותיכם בעוול? רבותיי, זה שבת בסימן של תוכחה. זה שבת בסימן שכל אחד מאיתנו צריך לעצור לחושבים ולהגיד לעצמו, הלו, מה באמת מעניין אותי בחיים שלי? מה באמת אכפת לי? כמה אכפת לי מהחברים שלי? אני דואג לחבר שלי על כבוד שמיים, שיכיר את אבא שלו, שיכיר את התורה. אני דואג לו. השבוע, רבי שמואל אומר לי, אבא, אתה שומע? התקשר איזה יהודי ממושב בצפון. איך קוראים למושב הזה? פרזון, פרזון. בקיצור, רבותיי, הוא אומר לו, אתה שומע? אני נכנסתי לבית כנסת, היה שם את הספרים, ראיתי את הספרים שלכם, 13 ספרים. הוא אומר, ישבתי, אומר, לא האמנתי שיש דבר כזה. אומר, שמתי אותם ליד העמדה שלי, איפה שאני מתפלל, וכל היום אני לומד בהם. אומר, תשמע, אין דברים כאלה, זה חייב למצוא את עצמו בכל מקום. איך יכול להיות שספר כזה לא כולם מכירים אותו? איך כולם לא מכירים ספרים כאלה? הוא התקשר ותרם ספרים, ותרם דיסקים, ותרם בלוחות ברכות, ותרם, אמר, תשמע, אתם חייבים לצאת יותר לאוויר, אתם ישנים. רבותיי, וזה סיפורים בלי סוף. כמה יהודים לא מכירים בכלל את המצווה הזאת שבעבדה לך כמוך, וחושבים שכמה שעוקצים את השני זה יותר בריא? באתי אפרייר, באתי, זה כל השטויות של האנשים שבלי תורה שלמדו מהגויים. כמה? אח שלי מותר לגנוב, אסור להתאפס. אם מישהו יורד עליך קצת, ירד עליו הרבה. הכל כזה, הלו, אם אנשים יכירו את הקדוש ברוך הוא, רבותיי, העולם שלנו יהיה יותר יפה. אם אנשים יכירו את הקדוש ברוך הוא ודאי, כמו שדיברתי עכשיו, כל אחד ישר היה מבין שעליו למחות. היה כואב להם כבודו, כבודו של השם יתברך. נאנח על כבודו של השם יתברך, כך כתוב בתנא דבי אליהו, ונאנח על כבודו של השם יתברך. רבותיי, הכבוד של הקדוש ברוך הוא מדובר פה, לא כבוד של בני אדם. כבוד של בורא עולם, האבא שלנו. המחיה אותנו, השומר עלינו, הכל. היה פעם שיר. הלוואי שהיו מיישמים את השירים החילוניים אפילו, ששרו פעם בפסטיבל שירי ילדים, עוד שרם פעם שרו איזה שירים, אני יודע, אם הזכירו את הקדוש ברוך הוא. הוא יושב לו ישב במרומים, הוא עושה משפטים, הוא בשמיים והוא היחיד, הוא השומר עלינו מכל רע, אלוק השמור עלינו כמו ילדים, זוכרים? זה היה פעם באירוויזיון של בפסטיבל שירי ילדים. פעם עוד שרו גם שירים. חוזי חיטמן, שבעזרת השם יזכה באמת, שהשם יעזור, שיזכה לה, בעזרת השם שיהיה לו באמת ככה, על עילוי נשמה, היהודי הזה. נפטר. סכן, נפטר חילוני. אבל היה יהודי טוב. סכן. אז הוא גם כן. היה לו שיר שהוא שר, אלוקים שלי, רציתי שתדע חלום שחלמתי בלילה במיטה. בחלום ראיתי מלאך, משמיים בא אליי ואמר לי כך, באתי משמיים, אז עברתי נדודים. וואי! עוד... שמע, השירים עוד לילדים עוד היו שומעים אלוקים. היום הם שומעים. בתוך השירים, איך קראו לו? דודו, מה? דודו? דודו פרוק. מה הם שומעים? כללות בתוך השירים. אני אומר, עוד היה משהו. אתם יודעים שבקום המדינה, כל השירים פה היו עם אלוקות, עם... מי שזוכר את השירים בערב שבת ברדיו החילוני, היה שירים של להקת תאוד, היו מדברים אלוקות, היו מדברים על... כי יש מרה שבת, היית שומע ברדיו. היום יש ברדיו החילוני כי יש מרה שבת. כי יש מרה יום העצמאות אולי. מה, אני אומר לכם, זה היה בשיטת הסלמי. אפילו הסרטים הישראלים בהתחלה היו עוסקים בדמויות חסידיות וחרדיות, אבל המטרה שם הייתה איך לעקור תורה ולעשות ליצנות, זה ודאי. זה הכי גרוע.
ופה לאט לאט שיטת הסלאם הבינה היום, רבותיי, אתם יכולים לראות מול הפרצוף שלכם, את הפרצוף האמיתי, מה הכוונתם הייתה מההתחלה. לעקור תורה, לעקור אלוקות, אנחנו נלחמים, פער מילן, הם אומרים בסרט שלהם, יראו קטע של הרב זמיר, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אנחנו נלחמים באלוקים. רבותיי, מה הולך כאן? מה אנחנו לא נורמליים? איי, אני אומר לכם, אחים יקרים, התשובה שלנו אליהם זה קודם כל מחאה גדולה, וכל אחד לא יישב ולא ישתוק, תדעו לכם, מי שמוכל כבוד שמיים, השם יתברך אוהב אותו. השם יתברך אומר, אתה אוהב אותי, אתה מוכל כבודי, גם אני אדאג לך. שמישהו יעשה לך צרות, אני אעזור לך גם כן. פגעו בי, ולא שתקת, גם אני שיפגעו בך, אני לא אשתוק, אני אעזור לך. אחים יקרים, כמו שאמרתי מההתחלה בראשית דבריי, לשלוח להם מסרים בלי סוף, אפילו כל אחד מכם שלח להם 300 פעם, שגרו אותם, לחברים לשלוח. לדבר עם חברים, רבותיי, לעשות מזה רעש, אני אומר לכם, אנחנו תוך שבוע יכולים לזעזע את כל המדינה. התוכנית הזאת פשוט תלך ותעלה מן העולם, הם יתביישו, יבושו, ויקלמו, ובעזרת השם יתברך יעלמו מן העולם. יעלמו מה זה הדברים הללו. יעלמו מהתקשורת לגמרי, לא יראו אותם בכלל בסרטים שלהם. אז אני אומר, כל אחד יעשה את זה, ואמרתי לכם, זה דרך המחאה שלנו. אנחנו לא עושים פרובוקציות, ולא עושים צעקות, ולא עושים הפגנות עם מכות, זה לא הדרך של תורה. הדרך שלנו, רבותיי, זה להראות לכולם, חבר'ה, זה לא יכול להימשך. זה אחד. שניים, רבותיי, כמו שאמרנו, הספרים יוצאו לדרך. ברוך השם, תוך שבוע חילקנו 200 ספרים. רבותיי, באוויר הם נעלמו. שאנשים פה אמרו לחלק, אתם לא מבין, המפיצים מזנקים מכל העבר. תביא לי. רבותיי, אנשים משוועים לספרים. מי שלוקח ומחלק בעצמו, אשרה ואשרה חלקו. אבל גם, רבותיי, לדעת, מי שמזכה אחרים, אשרה ואשרה חלקו. בסך הכל, כל הספרים שנשארו לנו מהספר הזה, אחר כמוך, זה 630 ספרים. אני חייב לסיים אותם מתשעה באב. אין מצב, רבותיי, שמי תשעה באב שעבר, עד תשעה באב הזה, שאז הוצאו ובנו אותם לפה פעם ראשונה, עד תשעה באב הזה עדיין נשארו ספרים. אנחנו חייבים לעמוד באתגר הזה שלקחנו, שבעזרת השם, רבותיי, כל אחד יגיד, אני חייב להיות שותף בדבר הזה. אני רוצה, רבותיי, שכל אחד ייקח על עצמו 10 ספרים. רבותיי, זה לא בשמיים. כמו שאמרתי, גם אם אתה מחלק את זה לתשלומים, זה בדיחה. אבל אתה בפנים. ואני אומר לכם עוד פעם מה שאמרתי שבוע שעבר, ואני לא חוזר בי. מי שיקח את זה, אני אומר לכם, הוא לא יכיר את הקורונה מרחוק אפילו. אין קורונה. אין בבית שלו לא נגע ולא מחלה. דעו לכם, מי שעושה את הדברים הללו, רבותיי, זה קל וחומר ממזבח, כמו שאמרנו בשבוע שעבר. לכן, כל אחד יעשה את זה בעזרת השם יתברך ויראה ישועה.